אנחנו מתעסקים ברשתות פרטיות, ואנחנו מקווים להיכנס לכל התחום של תעשייה 4.0. התעשייה הזאת היא דורשת תקשורת רציפה שהיא גם מהירה וגם עם הרבה ווליום של הדאטה. לצורך זה אנחנו משתמשים בהרבה שיתוף פעולה עם MATLAB לצורך יצירת אלגוריתמיקה מתאימה. ומסלול השני זה מסלול של הפרויקט של Indoor Positioning, שלצורך זה אנחנו משתמשים ב-Deep Learning, כמה דברים שכתובים ב-MATLAB, ומייצרים מזה ספריית C על ידי MATLAB Coder, והוא כרגע רץ בצורה עצמאית, כלומר הקוד מפותח ב-MATLAB ומתורגם ל-C. זה חסך הרבה זמן פיתוח והרבה מאמצים. המוצר העיקרי של החברה זה Base Station ל-5G, לרשתות פרטיות. תהליך הפיתוח מתחלק לשני חלקים. יש חלק שהוא תהליך של תקשורת עצמה, תקשורת סלולרית של 5G. לצורך זה אנחנו משתמשים בכלים של MATLAB לסמלץ את הביצועים, לסמלץ את ה... סיגנלים ולייצר סיגנלים רפרנס, בשביל זה אנחנו משתמשים בטולבוקס של 5G של MATLAB. MATLAB גורם לתהליכים להיות יותר מהירים. אנחנו מייצרים איזה סט של אלגוריתמיקה שאנחנו יכולים לתרגם לקוד מבצעי ריאל טיים ב-C. יש לנו שיתוף פעולה די רציף ביצירת שינויים ב-API אם יש צורך, או שינוי באלגוריתמיקה שנעשה ב-MATLAB, נבדק על ידי סיגנלים באופליין, ובכך אנחנו חוסכים הרבה זמן פיתוח ובדיקות לצורך ולידציה של האלגוריתם עצמו. קיבלנו הרבה עזרה מצוות סיסטמטיקס לצורך בניית ספרייה בצורה נכונה, שיתוף פעולה לצורך פתרון של באגים, ואנחנו מקווים להשתמש בקודר יותר, כי גילינו שהקוד שמיוצר על ידי קודר הוא ברמת אופטימיזציה די גבוהה. אנחנו משתמשים גם בטולבוקס, טולבוקס 5G. הטולבוקס הזה מאוד עוזר לנו להבין צורת יצירת סיגנלים, וצורת סיגנלים נכונה לפי התקן. וכמו כן, אנחנו משתמשים באלגוריתמיקה שיש בטולבוקס עצמו, בשביל להשוות את הביצועים שלנו לביצועים שנמצאים בתוך הטולבוקס של MATLAB. השימוש בטולבוקס 5G מקצר מאוד את זמן הפיתוח, כי הרבה פעמים מתוך התקן עצמו מאוד קשה להבין מה נכון להשתמש, איך נכון להשתמש בסיגנלים. שיטת שימוש ושיטת ייצור הסיגנלים היא מאוד עוזרת ומאוד מייצה את הפיתוח עצמו של האלגוריתמיקה.